להימצאותו של וירוס ה-HIV בגוף האדם השלכות רבות. אחת מהן היא פגיעה במערכת העצבים שגורמת קשיים נוירו-קוגניטיביים משמעותיים. פגיעה זו, המתפתחת כבר בשלבי המחלה המוקדמים, עלולה להמשיך ולהתפתח גם בקרב נשאים מטופלים. על הנזק הנוירולוגי המוחי בקרב נשאי איידס, השפעותיו והדרכים לצמצומו, בסרטון הבא. עם הטיפול ב-HIV, האיידס, בש... בשילובים התרופתיים בקוקטייל, התחלנו לראות ולהבין שלאורך שנים אמנם אנחנו לא מודאגים מאותם זיהומים חריפים שיכולים לגרום למוות, אנחנו מתחילים להיות מודאגים מתופעות ארוכות טווח, אם זה פגיעה בלב, פגיעה בכליות, או דברים שנראה לנו שחולי HIV במידה מסוימת נמצאים בסיכון יותר גבוה ודורשים תשומת לב. אחד מהדוגמאות לכך זה הפגיעה הנורו-קוגניטיבית, הפגיעה השכלית, הפגיעה במוח, בתפקודים המוחיים. מסתבר שממחקרים שונים שחולי HIV, AIDS, בגלל הנגיף או בגלל, או בגלל התרופות או שילוב של שניהם נמצאים בסיכון יותר מוגבר לפתח תופעות נורו-קוגניטיביות, אותה, אותה ירידה בתפקודים השכליים. הצורה הקיצונית ביותר היא צורה של דמנציה, שיטיון. היום התופעה הזאת כמעט ולא רואים אותה. אנשים שמטופלים כמעט לא מגיעים לאותו מצב קיצוני של שיטיון או דמנציה. אבל התחלנו להבין במחקרים שונים שחולי HIV ככל הנראה בגלל שהנגיף עדיין נכנ... חודר בין שאר הרקמות גם לרקמת המוח. הוא מתחלק במוח, יש אצל חלקם ירידה מסוימת ביכולות הקוגניטיביות שלהם, ירידה בתפקודים. הדבר יכול לבוא לידי ביטוי בתופעות נורולוגיות קלות, כמו קצת טשטוש, בעיות בשינה, כאבי ראש, או, או בתפקודים שכליים, בעיקר כמו ירידה מסוימת ביכולות הקוגניטיביות, ירידה ביכולות במקום העבודה, דברים מאוד מאוד קטנים שאולי לא שמים אליהם לב. אנחנו מודעים למצב הזה וכנראה שהוא יותר נפוץ משחשבנו בעבר. ולתופעה הזאת אומנם אין היום פתרון מושלם, אבל יש כמה דברים שאפשר לעשות בתחום ה-HIV כדי לשפר. קודם כל, חולים כאלה חייבים לקבל טיפול כנגד הנגיף. אם עד עכשיו מסיבה כלשהם לא קיבלו, הם יקבלו טיפול בטיפול כזה שחודר טוב למוח. אנשים שמודעים לזה יוכלו גם לעשות התאמות מסוימות בחיים שלהם, כולל אולי גם תרגולים מוחיים, אבל גם לצפות לתרופות עתידיות שישפרו את היכולות הקוגניטיביות שלהם, הנורולוגיות שלהם. ללא ספק, אנחנו היום צריכים להבין ש-HIV היא מחלה כרונית. אנחנו צריכים להסתכל יותר על תופעות הלוואי ארוכות הטווח של המחלה ושל הטיפול. ולגבי הנושא הנורו-קוגניטיבי, אנחנו כרופאי איידס, אנחנו נמליץ לחולים שלנו לעבור מדי פעם בדיקות נורו-קוגניטיביות, שיעשו הערכה שכלית שלהם, ולתפוס בזמן האם חל איזו ירידה מסוימת בתפקוד הנורולוגי, דבר שיאפשר התערבות, טיפול ומניעה יותר טובים בעתיד.